This disappointing bath was over. Some of the stuff was moving on its own. These were good tub toys. כשהקוף הסקרן ג'ורג' משך את הפקק, הוא רק רצה לשחק, אבל אנחנו רצינו להבין מה בעצם קרה מתחת לבני המים. בסרטון הזה נציג ניסוי העוסק בריקון מכלים דרך פתחים בקטרים שונים. המטרה שלנו הייתה לבדוק את הקשר בין גובה הנוזל במכל לבין מהירות הזרימה דרך הפתח, ולהשוות בין החישוב התיאורטי לבין מה שמדדנו בפועל. כדי להבין את זה, השתמשנו במשוואת ברנולי, שמתארת שימור אנרגיה בזרימת נוזל. אם נניח שהנוזל אידיאלי, כלומר שהוא בלתי דחיס, ללא חיכוך ושהזרימה יציבה, נוכל לקבל את נוסחת טוריציליה הפשוטה. לפי הנוסחה הזו, מהירות היציאה של המים תלויה רק בגובה שלהם מהמפלס. אבל האם זה באמת מה שקורה במציאות? כדי לבדוק את זה בפועל, לקחנו מכל פשוט וקדחנו בו חור בקוטר מדוד. סימנו עליו נקודות גובה והתחלנו למדוד. ניסינו להשתמש בתוכנת טרקר כדי לעקוב אחרי גובה פני המים דרך וידאו, אבל מהר מאוד הבנו שזה פשוט לא עובד. הסרטון לא היה מספיק חד והתוכנה לא הצליחה לזהות את המפלס כרצוי. אז עברנו לפתרון הרבה יותר פשוט, מדידה של המסה שיצאה מהמכל בכל פרק זמן. השתמשנו במשקל דיגיטלי מדויק, טיימר וגבהים מסומנים מראש. ואז השתמשנו במשוואת שימור המסה כדי לקשר בין קצב שינוי המסה לבין מהירות היציאה. את הניסוי ביצענו עם 3 פתחים, בקוטר 3 מילימטר, 6 מילימטר או 8 מילימטר. בכל אחד מהם מדדנו את הזמן, המסה שיצאה מהמכל ואת גובה המים שנשאר. לאחר מכך חישבנו את המהירות ובנינו גרפים, אחד של מהירות כפונקציה של זמן ואחד של מהירות כפונקציה של גובה. שמנו לב שבמכלים עם חור קטן, התנהגות המים התאימה כמעט לגמרי לנוסחת טוריצילי. אבל בחור הגדול של 8 מילימטר הופיעו סטיות בגלל זרימה טורבולנטית, התנגדות חיכוך וירידת לחץ פחות חדה. אז מה למדנו? שכשמדובר בריקון מכלים, הפיזיקה לגמרי עושה את העבודה. ובפעם הבאה שאתם במקלחת והמים פתאום נחלשים, זו לא אשמת הדוד, זו פשוט מכניקת זורמים.